חגור חברות. הלוואי שזה יהיה טיול רגיל הפעם. עם פריזל? מה פתאום? שוב אל הדרך, עם פריזל לטייל, זה תמיד מתחיל רגוע עד ש... אם התחילה מסתיים, טסים אל השמיים, נוגעים בכוכבים, או מתחת למים, לומדים על החיים, אז בואו איתנו. נו, למה אתם מחכים? באוטובוס שלנו. בואו תעלו. מהרו לשבת, תהיו רגועים כולם, כי לא תמצאו לרגל. באוטובוס הקטנים, חגרו את יפתח חגורות, כאן הכל יכול לקרות, אנחנו פה בשביל לחקור, ויש הרבה חידות לבדוק, אז בואו איתנו. באוטובוס הקסמים. באוטובוס הקסמים. תהיו מוכנים חבר'ה, הנה זה בא. יפה מאוד תלמידים, אבל תנו קצת יותר נשמה. הזיזו את עצמכם. תזיז את הגב שלך, ארנולד. יופי, עכשיו כופפו את הברכיים. זה שלי. בעזרת המרפק, קרלוס, זה הכל עבודה של מרפקים. רולפי המסכן, לא נראה שהוא נהנה לנקות את האוטובוס לבדו. זה התור של אופי, מחוץ מזה אנחנו תמיד עושים את זה במקומו. כבר המון פעמים טיטטי במקומו, שטפתי אחריו, אני לא המשרתת שלו. את יודעת, רק אתמול הוא ביקש ממני להחליף את המים באקווריום של דגי הזהב במקומו, כי הוא מיהר לאימון כדורגל. אני אומר לך ליז, עבודת המרפקים הזאת מעייפת אותי. אני צריך לעשות הפסקה. אילו היה לי רובוט שהיה עושה את העבודה במקומי, תחשבי על זה ליז, לעולם לא נצטרך לנקות את האוטובוס הזה. היי, מותר לחלום קצת, מה יש? הרי בסך הכל, מה הדבר הכי מגניב בחיים אם לא להנות קצת בזמן פנוי? להתאמן בקליעה לסל, לשפר את זריקת הכדור, או לעבוד על החבטה שלי. זהו זה ליז, אני יכול לבנות רובוט. היי חבר'ה, יש לי רעיון מבריק. אני אבנה רובוט שיעשה את כל המטלות במקומנו. רובוט? גדול. אוי לא, זה הרעיון הכי טיפשי ששמעתי מעולם. זה לא כל כך טיפשי, קישה. זה דווקא מעניין. טוב, תסלח לי רלפי, אני נכנסת פנימה. אל תדבר שטויות רלפי, אתה לא יכול לבנות רובוט. באמת רוצה להתערב? בטח. ואם לא תצליח לבנות רובוט, אז אין כדורגל, אין כדורסל ואין טלוויזיה. ותצטרך לעשות את כל המטלות שלנו. מתערבים או לא? ובכן, אני יכול לעשות את זה רק אם תעזרו לי. הרי ברגע שהרובוט יהיה מוכן, לא נצטרך לעבוד יותר. אולי כן נצליח? לא נצליח אם לא ננסה. כל הכבוד, וונדה! קישה, התערבנו! לאט לאט אוטובוס. מה קרה לאוטובוס? כנראה שמו לו משהו בדלק. לעלות לאוטובוס, תלמידים, זה מקרה חירום. גברת פריזל, חכי. מצטערת, יש לנו היום יום מאוד מאוד עמוס, אין לי זמן לחכות. יש זמן רק כדי להסתכן, לטעות, להתבונן. קפוץ פנימה. זה מתחיל להיראות כמו עוד... זה לא ייתכן. יוצאים לטיול שדה. סלחי לי גברת פריזל, אבל יש משהו חשוב שאני צריך לעשות. אתה נוסע באוטובוס הנכון, כי אנחנו נוסעים למקום שבו לכל אחד יש מה לעשות. אנחנו כאן. הכירו את חנות חלקי הגוף האחת והיחידה. כל הלקוחות מרוצים והשירות בלי תחרות. תראו מה שיש
יש כאן את כל מה שאני צריך כדי לבנות רובוט. איך נכנסים לשם? נכנסים? הוא לוקח אותנו. הוא לוקח אותנו. וואו, זה ממש לא יאמן! בחיי! זהירות שם למטה! מזמן לא התראינו, ולרי! הם בוודאי מכירים זה את זה. תלמידים, הכירו את רדיוס המכונאי הקוסם המצחיק והגדול מכולם. הוא יותר מצחיק ומכונאי או יותר קוסם וגדול? הוא פשוט מצחיק! קרלוס. רדיוס הוא הגאון שלימד אותי הכל על מכונאות אוטובוסים. בטח שכחת כבר הכל, ולרי. האוטובוס במצב לא כל כך טוב. ייתכן שזה מנגנון התכווצות שהתקלקל, ואני מניחה שעדיין יש עליו אחריות. אני אבדוק זאת, ולרי, אבל תפסת אותי בזמן לא טוב, אני מחכה ללקוח אחר. לקוח חשוב יותר ממני? אף אחד לא חשוב יותר ממך, דובשני המתוקה שלי. דובשני המתוקה שלו. אז קדימה לעבודה! עכשיו, כשהשטח נקי, בואו נתחיל לבנות את הרובוט. אני בטוחה שלא תצליח. אין לנו מושג איך להתחיל. זה קל! אנחנו צריכים רק לבנות רובוט שיראה כמוני. ככה? אני רציני! כמה קשה זה יכול להיות? במקום לשים את זה בצורה כזאת, שים את זה ככה! אני מיד חוזר. זהירות, אוטובוס הקסמים שלי! זהירות, גם אתה קוסם מצחיק. ועכשיו תתניע! האוטובוס הזה לא יתנהג כך אף פעם. אני בטוח שזה לא המקטינוסקופ. אז אולי זה המגדילוסקופ. תסלחי לי, גברת פריזל, נניח שאני רוצה לבנות... אתה מתכוון לבנות אב טיפוס? משהו חדשני שישנה את העתיד? או לבנות רובוט שיעשה במקומך את העבודה? אני מתכוון כנראה יותר לחלק השני. אתה לא יכול לבנות רובוט לפני שאתה יודע איך הגוף שלך עצמך בנוי, נכון? לא בדיוק. הגוף שלך צריך תמיכה כדי שיוכל לעמוד. חייב להיות לו מבנה חזק. וכדי להבין את זה נשתמש בתמונת הרנטגן המשוכללת שאני בעצמי יצרתי. מה אתה אומר? כמובן ששמתי אותה במקום ששם שום ילד סקרן וחטטן לא יוכל להגיע אליה. רעיון גאוני, קוסם מבריק שלי. גם אני חושב. שמעת, רלפי? מבנה זה עניין חשוב. כן, גברת פריזל? בסדר. כדי להבין איך הגוף פועל צריך להכיר את המבנה שלך. אבל מה זה קשור לרנטגן? מעניין מה הכפתור הזה עושה. וואו, תראו את כל העצמות האלה. הבנתי! העצמות הן בטח המבנה שעליו דיברה גברת פריזל. התכוונתי, קר לי לראות אותו ככה. נראה לי שהעצמות תומכות בכל שאר החלקים בגוף שלך. וחלק מהעצמות יוצר חללים קטנים שנועדו להגן על איברים רגישים במיוחד, כמו הלב והריאות. רואים? זהו זה! הרובוט שלי זקוק למבנה כזה! עלינו רק למצוא משהו שדומה לעצמות ונוכל לבנות את רובו רלפי! וואו! אל תשכח את ההתערבות שלנו. לשכוח? אני הרי עומד לנצח! זוזו לאחור כולכם! אני מצווה עליך רובו רלפי, תכין לי כריך!
בוא נראה. צריך לנקות את האוטובוס, למחוק את הלוח, לנקות את שקט, אני צריך להתרכז. תקשיב לי, רובו רלפי, תכין לי כריך. עכשיו. תכין לי כריך. בבקשה, בבקשה. אפילו רק חצי כריך. הוא אפילו לא זז, או מתכופף. הוא פשוט לא עושה שום דבר. בדיוק כמו רלפי. היי, איפה ארנולד? אני כאן, קרלוס. וואו, תראו את זה. ארנולד צורך נעליים. אז מה העניין? שימו לב, המרפק של ארנולד נותן לזרוע נקודת ציר. אין לרובו רלפי נקודת ציר כזאת. אני מבינה. אלו לא העצמות שגורמות לנו לזוז, אלא הדרך שבה הן מחוברות. כמובן! נקודות החיבור מאפשרות לעצמות לזוז. אני כבר חוזר. חזור מהר, אלפי. הלקוח של רדיוס בוודאי יגיע בכל רגע. אני יכול לצאת עכשיו. כבר איתרת את הבעיה, רדיוס? דבר אחד בטוח, יש כאן נזילה ממשאבת השמן. אוי, סליחה, דובשני המתוקה. הגשם לא ירד עליי, הגשם לא ירד. וואו, הגשם לא סליחה ירד גברת עליי, פריזל, הגשם נניח לא שאת צריכה ירד. למצוא קשר או חיבור כלשהו, אבל את לא יודעת איך. אתה מתכוון קשר עם אנשים חדשים, או חיבור הטלוויזיה למערכת הכבלים? או אולי לקשר ולחיבור שגורם לעצמות לנוע? אני בעצם מתכוון לאפשרות האחרונה. תמיד צריך למצוא את החיבור הנכון, ילד. הגיע הזמן לנוח לפני שהלקוח הבא מגיע הנה, הבנת אותי? ציר הדלת הזה מושלם. הוא זז קדימה ואחורה אבל לא הצידה. ממש כמו המרפק של רלפי. לטוש המקלחת יש מפרק שמאפשר תנועה לכל הכיוונים. ממש כמו הכתף של רלפי. ולצינור הזה יש סדרה של הרבה מפרקים, כמו בעמוד השדרה בו חוליות נעות בכיוונים שונים. עכשיו רובו רלפי יוכל לזוז ולעשות במקומי הכל. בבית הספר הישן אסור היה לנו לעשות רובוט שיכול לזוז. ובכן קישה, מוכנה להודות שזה היה הרעיון הכי גדול בהיסטוריה? מיד נראה, רלפי. מיד נראה. רלפי, זה מדהים! כן, קצת מזכיר אותי, לא? אני מצווה עליך, רובו רלפי, להשתחוות לזה שיצר אותך, רלפי האגדי. הוא לא נשמע לך. גם אני לא הייתי נשמעת. חייכם, חבר'ה. אני לא מבין את זה. כבר יש לו עצמות בתור מבנה ויש לו מפרקים בשביל תנועה. אז למה הוא לא זז? הפסדת, רלפי. בשום אופן לא. אם אני יכול לזוז, גם הוא יכול. קדימה חבר'ה, חייבים לגלות את זה. איך לגרום לרובוט הזה לזוז? יכול להיות שהכפתור הזה יכול לעשות משהו? מה את רואה? מה את רואה? שהשרירים שלך מושכים את העצמות למטה ולמעלה, אחורה וקדימה. היי, תעשה את זה שוב. זהו זה מה שלא ידענו. השרירים שלך גורמים לעצמות לזוז. בדיוק. הסיבה שהרובוט לא יכול להזיז שום שריר היא כי פשוט אין לו שרירים. מה, לא ידעתם את זה? אבל היכן אנחנו נמצא שרירים? היי, ליז! תפסתי! היי, תראו, הדברים האלה פועלים ממש כמו שרירים. אחד מושך לכיוון הזה. ואחד מושך לכיוון השני. זה נשמע הגיוני, כי לפי מה שידוע לי, שרירים יכולים למשוך דברים, אבל לא לדחוף אותם. נדמה לי שאם נמשוך כולנו יחד, נוכל לגרום לרובו רלפי לזוז. אז בואו נמשוך. הוא מדהים יותר ממה שחשבתי. אני חושב שזה באמת יצליח. יש כאן שילוב פשוט מדהים. עצמות לשלד, מפרקים המאפשרים תנועה, ושרירים שיוצרים אותה. טוב, זה בוודאי שיפור לעומת המקור.
באופן אישי, קישה, אני חושב שאת מקנה, כי אני הולך לזכות בהתערבות. אבל זה בסדר. כי אף אחד בוודאי לא יבוא אליי בטענות כשאגיד לרובורלפי לנקות את האוטובוס. היי, חבר'ה, אני חושבת שהוא זז. היי! לאן הוא הולך? רפי, עשה משהו! עצור אותו! אני אומר לך לעצור! עצור! היי, שמעת? ידעתי שהייתי צריך... אל תגיד את זה, ארנולד! גברת פריזל! זהירות! בחיי, רובורלפי! גברת פריזל, זוזי מהדרך מהר! גברת פריזל, את בסדר? טוב, אני יותר מבסדר, אלפי. אני מעריצה את כושר ההמצאה שלך. סליחה, גברת פריזל, לא אמרתי לו לעשות את זה. אתה כן אמרת, רלפי? הוא שמע שאמרת לנקות את האוטובוס. הצילו! אני בפה הגדול שלי. רלפי, תעשה משהו! מה למשל? קח אחריות, ילד! תראה לו מי הבוס! אתה צודק, אדון רדיוס. אתה יכול לקרוא לי יוסי. תרגע, אחרת תקבל שטיפה. יותר טוב. היי, אמרתי לך להירגע. לא התכוונתי שתשטוף את האוטובוס, התכוונתי שתפסיק. אני חושב שהוא ימשיך עד שהוא יגמור. או שאנחנו נהיה גמורים. רלפי עושה משהו. מה? החזק חזק, רלפי. אני מחזיק חזק. תחשוב, אם הגוף שלך צריך מפרקים או שרירים כדי לזוז... אז הבנתי. בלי שרירים הוא לא יוכל לזוז כלל. יש לך תפיסה יוצאת מן הכלל, רלפי. אבל איך אני יוצר את עבודת השרירים? אני אעזור לך. יופי, קישה. תודה. היי! חזור הנה! קדימה, קישה, אנחנו צריכים לנטרל במהירות את השרירים האלה ואת כל המפרקים ולפרק את העצמות לפני שרובורלפי שוטף את כל הכיתה. קישה, תני לי את המברג הזה. ההתערבות מבוטלת. רלפי, תעשה מה שאתה צריך לעשות. את בסדר, קישה? אין מפרקים, אין תנועה. אין שרירים, אין תנועה. הלוואי שלא הייתי חייב לעשות את זה, אבל אין לי ברירה. קצת קשה לי לראות רובוט מפורק ככה, אבל הילד עשה עבודה טובה. אני גאה בו. אין תנועה, אין כלום. היי, אתה בסדר, רלפי? נראה שסוף סוף עצרת אותו.
שכח מה שאמרתי, רלפי. הרובוט הזה לא היה רעיון כל כך מוצלח. את מספרת לי? לקחתי סיכון, הסתבכתי. ומה יצא לי מכל זה? אל תהיה עצוב, רלפי. לא עשית שום דבר רע. כן, הרעיון שלך היה מצוין. ואנחנו גילינו שהעצמות, מפרקים ושרירים נחוצים לרובוט ממש כמו שהם נחוצים לנו. אולי בפעם הבאה זה יצליח. אני מקווה. בדרך כלל קשה למצוא עוזר טוב. היי, ליז, תודה, אני נרגש. אוי. אז אני מבינה שכל זה מוכיח משהו, נכון רלפי? כן, כשיש לך כל מה שצריך, אז אין כמעט מה לשפר. כן! אלא אם כן אתה במקרה אוטובוס הקסמים. לא הייתה שום תקלה במקטינוסקופ, סוכריה הקטנה שלי, ואת יודעת את זה. כנראה שהלקוח הבא שלך לא מתכונן להגיע, רדיוס. הם דווקא הופיעו. כמו שאני תמיד אומרת, וואו! זה אוטובוס הקסמים? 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 זה אוטובוס הקסמים! אני חייב להגיד לך, ליז, שזאת הפעם הראשונה שוולרי, כלומר גברת פריזל, נותנת לי רובוטים במקום לשלם לי. הטלפון, ליז. חנות חלפים, אנחנו הכי טובים ועוד נשתפר. שלום, המפיק של אוטובוס הקסמים אמר לי לדבר איתך. ראיתי עכשיו את התוכנית על המכניקה של גוף האדם, ואני חושב שאתה יודע הרבה יותר על תיקון מכונות משאתה יודע על גוף האדם. אתה חושב ככה? תסביר לי למה. טוב, למשל, יש הרבה יותר עצמות ושרירים בגוף האדם ממה שהראיתם. אני יודע שיש, ואתה ידעת שרק ביד אחת יש 27 עצמות, וידעת שצריך 14 שרירים כדי לעשות פרצוף מצחיק. זה באמת מדהים ומפתיע. אבל מה בקשר לרצועות וגידים? אפילו לא הזכרתם אותם. אתה צודק, ילד, אבל אי אפשר להראות הכל בחצי שעה של תוכנית. גידים הם רצועות שמחזיקות את העצמות במפרקים באופן שלא יזוזו בצורה חופשית מדי או בכיוון הנכון. וגידים קושרים את השרירים לעצמות כדי שתוכל לדלג ולקפוץ בקלות. לא רק אנשים בנויים בצורה כזאת, כמו שאתה יודע. מובן שלא, גם חתולים, כלבים, סוסים, נחשים, דגים, אפילו לטאות צריכות עצמות ומפרקים כדי לזוז. אבל לבעלי חיים כמו חרקים אין עצמות כלל. יש להם מעטה חיצוני נוקשה שקשור לשרירים שלפנים וכך הם זזים. אתה מבין, חמוד? בחייך, צריך יותר מעצמות מפרקים ושרירים כדי לבנות רובוט אמיתי. כלומר, צריך מצבר או מנוע וגם יחידת בקרה שתשלוט ברובוט. אתה רוצה לומר שלרובו רלפי לא היה מוח? ובכן, כן, אני מניח שכן. טוב, כל מה שאני יכול לומר זה שבשביל אחד שאין לו מוח הוא עשה הרבה צרות. היה נחמד לשוחח איתך. ביי.